היום יום שאדמו"ר הזקן אמר פעם שמצוות אהבת ישראל זו מצווה לא רק על מי שאתה מכיר. אהבת ישראל הוא לכל יליד עם ישראל אשר מעולם לא ראה אותו. אפילו אדם שלא ראית אותו, נמצא בצדה שיהודי בקצה העולם, גם עליו יש את המצווה של אהבת ישראל. מכל שכן לחבר עדת ישראל אחד של תוך הקהילה אשר במקום גוריו שהוא בן או בת עדתו, אז ודאי שיש להם את העניין הזה של אהבת ישראל. הרב באמת לוקח את זה מתוך מכתב של האדמו"ר הקודם, ששם האדמו"ר הקודם כותב, שאנחנו רואים בתפילה, דיברנו על זה אתמול בהזדמנות, שהתפילה, אנחנו מקדימים את התפילה ב... הרי אני מקבל עליהם מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת, אנחנו רואים שכדי שבן אדם, יתקבל לתפילה שלו, מה הוא מקדים? אהבת ישראל. זאת אומרת, כל אחד כשהוא... כל מקום יש לנו שם קודשה בשם כלל ישראל, אבל יש, נגיד, הרי אני מקבל מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך מיוחד, אז דיברנו על זה אתמול, או ששום, אחד ההזדמנות, לא מזמן, דיברנו שהאדמו"ר צמח צדק מסביר שזה בגלל שאנחנו מקריבים, בתפילה אנחנו הופכים להיות כהנים, וכהן אסור לו שיהיה לו מום. וכשהוא, אין לו, כל עם ישראל הם גוף אחד, וכשמתנתקים ממישהו, אז אתה בעל מום, אפשר לך כמו שבן אדם קוטע יד, רגל, אצבע, הוא בעל מום. אז לכן אהבת ישראל היא זו שהופך אותנו לשלמים. וזה הנקודה שהרבי כותב, שתדאג לכל יהודי, אהבת ישראל היא מצווה מאוד חשובה, אפילו לבן אדם שאתה לא מכיר אותו, כי הוא חלק מהגוף שלך. בהלכות שאנחנו לומדים כל יום שני הלכות, אז אתמול למדנו על 100 ברכות. פה ההלכה מסבירה איך בן אדם יכול להגיע ל-100 ברכות כל יום. אז תקנו חכמים 100 ברכות שיהיו ליראה את השם, לאהבה אותו ולזכרו תמיד על ידי ברכות. שברך תמיד ערב ובוקר וצהריים. אז איך אנחנו מגיעים ל-100 ברכות? בימי חול זה לא בעיה. כי יש 19 ברכות בתפילת העמידה. ויש לנו 3 תפילות עמידה, אז אנחנו כבר ב-57 ברכות. עוד 5 ברכות יש לקריאת שמע של הבוקר, ועוד קריאת שמע של הבוקר והערב. ואחרי זה יש לנו עוד, בתפילת ערבית עוד 8 ברכות. ויש לנו גם בקריאת שמע ברכות. ויש לנו את 21 הברכות של ברכות השחר, ואחרי זה כשאנחנו מניחים תפילין, אנחנו גם מברכים ברכה, ועל הציצית מברכים ברכה. 97. אז אנחנו כבר כמעט שמה. 97. אנחנו כבר כמעט שמה. אז 3 ברכות זה לא בעיה, שלוש הולך לשירותים, אשר יצר, זה עוד ברכה. אבל בשבת... כבוד הרב, אמרנו שאחרי, לא כל פעם אחרי שירותים צריך... אבל... תפילת כן, אבל לא לעשות ברכה, לא? לא צריך, אבל אתה הולך לשירותים ואתה הולך פה... לא, תפילת ידיים, דרכה של יצא. אוקיי. עכשיו, בשבת יש בעיה, כי בשבת, תפילות העמידה של שבת הן של 7 ברכות, רק 7 ברכות במקום 19. וגם אנחנו לא מניחים תפילין, אז אין לנו ברכה של תפילין. אז לכן, בשבת אנחנו צריכים להוסיף את הברכות האלה על ידי שאנחנו לוקחים פירות ומזונות, שמפעם לפעם אתה עושה את זה לפני, לא תוך כדי סעודה, ואז אתה יכול לברך עליהם. וככה אתה מגיע ל-100 ברכות. לכן יש כאלה שהם בתנועגים, זה לא מנהג חב"ד, אבל יש כאלה שנוהגים שבקידוש של הבוקר עושים קידוש, אוכלים כל מיני ברכות, עושים ברכה אחרונה, ואחרי זה עושים נטילת ידיים לסעודה, כדי שיהיה עוד ברכות.
אם אנחנו עושים ברכות בסעודה שלישית, יש לנו עוד ברכות, זה כל העניין של להוסיף כדי שנגיע ל-100 ברכות ביום. בתפילה אנחנו בקטע השני של הודו, איך שהסברנו שדוד המלך חילק את הודו לשני קטעים, אנחנו בקטע השני של הודו, ושם אנחנו אומרים שירו להשם כל הארץ, בשרו מיום אל יום. מה פירוש בשרו מיום אל יום? בשרו בכל יום, מה זה בשרו מיום אל יום? אז אחד הפירושים, מה זה בשרו מיום אל יום, בשרו מיום אל יום ישועתו. זה לפעמים אתה רואה שביום אחד יש לך בלגן, אבל אם תסתכל בתמונה בכללותה, אתה תראה שיש פה איזה בעצם ישוע. למשל, עם ישראל, אם אנחנו חסנו כל סדר, אז יש לנו את פורים. מי שקורא את הסיפור של פורים, אז היה להם גזרה להשמיד, להרוג ולאבד. אבל אם תזכח את כל הצירוף של הסיפור של פורים, שאסתר פתאום לקחה לה בית המלך, ופתאום מבשתי עשתה את מה שעשתה, ואז החליפו אותה. אז אתה רואה בסופו של דבר שכל הסיפור הזה, כל יום יש לו איזה משהו לקראת הישועה של הקדוש ברוך הוא. רק צריך לשים לב לזה, בסום מיום אל יום ישועתו. אם תשים לב על המהלך של הקדוש ברוך הוא, בכמה ימים תוכל לבשר כל אחד שגם דברים שנראים לנו בעצם כדברים רעים, הם בעצם, הקדוש ברוך הוא הולך אותם לקראת הישועה שלנו. אמן. שיהיה לנו כל טוב, בשורות טובות. אמן.